אז שלום לכל הצופים, כאן ה-H, והיום אני משחק רובלוקס, אבל הפעם אני משחק משחק שכבר שיחקנו, וזה דנדי's World. בואו נתחיל. אז מי שלא זוכר מה זה בעצם דנדי's World, העליתי על זה סרטון. אם לא ראיתם, לכו תראו לפני שאתם רואים את הסרטון הזה, כי לדעתי עדיף לכם לראות לפני שאתם רואים את הסרטון הזה. אבל אם ראיתם, אז נתחיל. בשונה לפעם שעברה, אני שיחקתי עם גליסן, והיום אני משחק עם לואי, שהוא גם דמות מאוד טובה, ואני אסביר עליה היום. מי שלא ראה את הסרטון הקודם, אני עוד הפעם אומר, לכו תצפו, כי את רוב המידע שאני אומר על המשחק הזה, פשוט יהיה בסרטון הקודם. ואם לא ראיתם, עדיף לכם לראות, כי אני לא אספר כמעט וכלום, חוץ מכמה דברים שאולי לא סיפרתי, וגם דברים על לואי עצמו. אז היום אני מצלם סרטון, לא כמו סתם כמו הסרטון הקודם. היום יש לי מטרה להביס את קומה 5 שהגעתי אליה פעם שעברה, ובואו נראה אם אני אצליח. אז משהו שמיוחד בלואי, ברגע שיורד לו חיים, הוא כאילו בלון, וברגע שיורד לו חיים, ההתנפחות שלו, כאילו הוא קטן יותר, הראש שלו קטן יותר. וככל שהראש שלו קטן יותר, ככה הוא מהיר יותר. זאת אומרת, כרגע הוא 3 כוכבים במהירות, שזה בסדר, זה לא הכי גרוע, אבל גם כמובן לא הכי טוב, כי הכי טוב זה 5 כוכבים. אם אני אקח, כאילו אם ירד לי חיים, אז הוא יהיה אפילו יותר מהיר, הוא יהיה 4 כוכבים. ואם אני אהיה על חיים 1, שזה ממש מסוכן, אני אהיה על 5 כוכבים, שזה הכי מהיר. בלי קשר, היום היה אמור להיות לייב, כי אני בעצם יום שישי, בזמן שאני מצלם את זה. אני לא בטוח אם כשאני אעלה את זה זה יהיה יום שישי, אבל בזמן שאני מצלם את זה זה יום שישי. ואני לא עשיתי לייב בגלל שיש קצת בעיות, ואני צריך משהו עם מספר הטלפון שלי שלא עובד. אז ברגע שזה יעבוד אני מבטיח אני אעשה לייב, ובגלל שבעצם לא היה לייב אני מצלם את הסרטון הזה. אני לא בטוח, יכול להיות שכן יהיה בסוף היום לייב, אם אני אצליח לסדר את הדבר הזה של המספר טלפון. אני מצטער על זה שאמרתי בסרטון של דנדי's World שעבר שיהיה לייב בטוח. ונשארנו 2, זה רע מאוד. עכשיו קומה 4, אני לא רואה, כאילו אתם רואים, אבל יש לי כאן איזה משהו, אם אני אשים על זה אתם תראו כתוב השעיית ההקלטה, יש לי כאן איזה בר כזה, יש פה למחוק, לעצור ולסיים את הסרטון, כאילו פה זה מראה לי את הזה של הסרטון, אני לא יכולה להזיז את זה, אז אני לא רואה את המספר, אני מנחש, זה נראה לי 4, אני עוד רגע באמת מגיע ל5, מה שקצת מוזר בשבילי, כי מלא מתו על ההתחלה, אבל בלי קשר אני אעשה עוד סרטון, כאילו עוד סבב. קלטתי שיש פה מפלצת ממש מגניבה, אני לא חושב שהיא הייתה בסרטון הקודם, הנה עוד אחת. היא לא כזאת עושה משהו, היא יותר נכנסת למכונות האלה שעושים, כאילו כדי לסיים את הקומה, וברגע שהיא נכנסת לתוך המכונות, אז אם אתם עושים את המכונה שהיא נמצאת בה, היא פשוט מורידה לכם חיים, שזה מעצבן, אבל זה לא כזה מיוחד. יש כאן את ראזל אנד דאזל. נראה לי שהם כן היו, אני לא בטוח, אבל אם הם לא היו, אז זה בעצם ראזל אנד דאזל. מה שאתם עושים, יש את העיגול הזה פה, אומרים שזה ליקריץ, כאילו איזה ממתק כזה. אני לא בטוח, אבל זה נראה כמו, זה דווקא דומה. בלי קשר, פשוט אל תרוצו באזור הזה, בעיגול של הליקריץ או הדבר האדום הזה, כי אם אתם רצים, תסתכלו, הנה אני עכשיו לא רץ, הם מתעוררים, ואם הם מתעוררים ואתם בתוך העיגול שלהם מספיק זמן, הם יכולים להוציא עליכם איזה דבר כזה. אני אראה, כי בכל מקרה אני רוצה להראות לכם איך לא היא, כאילו מה היכולת המיוחדת שלו, אז הנה. כן, ירוץ. ראיתם מה הם שלחו עליי? זה היה כזה
ליקריץ גם שהוריד לי חיים. עכשיו, לא בטוח שרואים את זה, אבל אם כן רואים, זה פשוט הבלון שלו קטן עכשיו, כאילו קטן יותר, וגם אני מהיר יותר. לא בטוח שתשימו לב להבדל, אבל אפשר. הנה, ראיתם איך היא יצאה מזה? אם הייתי עושה את המכונה, היא הייתה מורידה לי חיים. נוף. טוב, לא נורא. עכשיו פשוט יש לי 10 יותר במהירות. בסטמינה. אוי ויי. אני כמעט לקחתי את זה. אם שמתם לב או אתם יודעים, אם אני אלך לפה, בואו נראה אם אתם רואים את ההבדל. אני אתן לכם 5 שניות. אני אקח את זה בלי קשר. ונכון היה דברים שהיו כאילו שליפפו את המכונה הזאת, כאילו את הקפסל עם האייקור, אז לזה אין, וזה אומר שיש פה מפלצת. בגלל שאני מהיר אני אעשה את זה, אבל זה עדיין מסוכן. אל תעשו את זה. הנה. זאת המפלצת, אם היא רואה אתכם, היא מורידה לכם חיים. פשוט תסתכלו כשאתם לוקחים את הקפסל עם האייקור, תבדקו שיש עליה את הדבר הזה שמלפף אותה. אני לא בטוח למה זה לא נותן לי לעשות לייב, אבל לדעתי זה לא נותן לי לעשות לייב בגלל שאין לי מספיק מנויים, כי זה אמר איזה משהו שאני צריך 50 מנויים כדי לעשות לייב מהטלפון, למרות שזה לא אמור לעניין אותי כי אני רוצה לעשות את זה במחשב, אבל בלי קשר פשוט תעשו סאב ולייק. עכשיו כשאני קולט את זה, זה קומה 5, בדיוק כמו פעם שעברה שמטתי, וזו גם אותה בדיוק קומה, אם אתם תראו, לא את המפלצות, אבל כן בדיוק אותה קומה. אנחנו באנו מכאן, כאילו המעלית הייתה פה. לא סיפרתי על זה פעם שעברה אם אני לא טועה, אבל יש 2 מעליות לכל קומה. זה רנדומלי באיזה אתם תהיו, זה לא באמת משנה איפה אתם נמצאים. זה אם אתם, לכל קומה בעצם אמור להיות 2 מעליות. אם נגיד אתם נמצאים שם, באחת מהן, נגיד פה נראה לי זה, הנה שם, אז זה פשוט יהיה את הסימן הזה של do not open. יש את זה בכל הקומות. זה ממש מוזר, זה אפור, אין פה כלום. הניג'מה? אני לא יודע בכלל מה זה אומר. אני ממש קרוב לסיים את זה. זה כמו זה כאילו מאסטרי, זה משימות כאלה שיש לכם לכל דמות. אני השלמתי 3 ונשארו לי עוד 3 איתו. ברגע שאתם משלימים את כל המשימות, אתם תקבלו סקין אפור של הדמות. ואני עכשיו ממש מבואס, כי זה פלור 6. נחשו מה? יש הפסקת חשמל. איזה כיף. מי לא אוהב הפסקות חשמל? זה רק הדבר הכי נורא במשחק. זה דווקא משהו מאוד מגניב ששמתי לב לאחרונה. בקומה הזאת יש תמונות של בעצם כל המיין צ'רקטרס. פה יש את ספראוט, וי, דנדי הוא לא מיין צ'רקטר, הוא level או משהו כזה, אני לא בדיוק בטוח איך אומרים את זה, אבל בלי קשר כאן יש את פבל, הוא סוג של כלב אבן כזה. פה זאת שלי וזה אסטרו. אלו אסטרו, שלי, פבל, וי וספראוט הם 5 המיין צ'רקטרס. לא, שיט, לא שמתי לב. אני בדיוק עברתי פה ופשוט שכחתי שהוא נמצא כאן. טוב, לא נורא. נראה לי שבסוף אני לא אעשה סבב שני, כי הסרטון כבר מגיע בקרוב שעה כבר של צילום, אז אני כנראה לא אעשה סבב שני, אבל פלור 10 זה גם טוב. וגם רציתי לעשות סבב שני רק אם אני אגיע לקומה ממש גרועה, ומתברר שכשאני והטודלס קוראים לו, כאילו לדמות, ביחד אנחנו מנצחים. כאילו אנחנו כבר הגענו לפלור 10, אז ממש טוב.
The customer is always right. כן, כן, ואני חתול. סתם, אני בלון. אני תמיד מתבלבל בין בלון לבלון. בלון זה פשוט בלון באנגלית. אז זה מבלבל אותי נורא. אני לא יודע אם ראיתם את הסרטון השני. כאילו הסרטון השני שיצא לערוץ, שזה הסרטון של האבא מוזר משוגע הזה, למרות שהבנתי שזה בכלל אבא מוזר קפדן, משהו כזה. ואני לא אהבתי את זה, אני לא יודע אם אתם אהבתם את זה. לא הרבה בכלל ראו את זה, הרבה פחות מהסרטון של דנדי's World פרק 1, אבל לדעתי זה לא טוב. אם לא ראיתם, לכו תראו ותכתבו לי בתגובות או של הסרטון הזה או של הסרטון האחר, אם אהבתם או לא אהבתם. אין לי בעיה שתגידו שלא אהבתם, כי אני מזדהה איתכם, אני לא אהבתי את הסרטון הזה. רק כזה קצת משעמם ומוזר. אבל אם אתם רוצים אני יכול גם לעשות את צ'פטר 2 של זה, שלדעתי זה קצת יותר טוב. כי צ'פטר 1 זה פשוט משעמם. זה גם לדעתי ממש משעמם, כי כבר שיחקתי במשחקים האלה ואני יודע מה עושים, וזה קצת פחות כיף לראות את עצמי מופתע מדברים שאני יודע שקורים. כאילו, אם לא ראיתם את הסרטון הקודם אתם בטח לא מבינים על מה אני מדבר, אבל כאילו התנהגתי כאילו אין לי מושג מה קורה במשחק, ולדעתי זה ממש מוזר. אותי אני אפילו חושב שזה מביך אפילו. לא יודע, פשוט לא אהבתי את הסרטון הזה. אם אהבתם תגידו לי. טוב, אני רואה שם קפסול אחרון של לייקור. אני אקח את זה אין דן דינו סוף הלקתי נו אליק בליק בום. אתה תהרוג אותי. יאללה, כמו להשתמש? לא הספקתי. טוב, לא נורא.